שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד עורך ספרותי בבית ביאליק בתל אביב. בחרתי לקרוא את השיר ביום קיץ, יום חום, מאת חיים נחמן ביאליק. זה אחד השירים המרהיבים ביותר, לדעתי, בשירה העברית, שבו בעצם מוצגים מספר עונות, קיץ, חורף וסתיו, כאשר הסתיו משמש באופן חריף ונוגע ללב כמצב נפשי. אני אקרא את השיר בניגון אשכנזי. ביום קיץ יום חום, את השמש ממרום, הרקיע תלהט, קטן אור היום. את יבקש הלב, פינת שקט לחלום, בוא אליי, ראה עייף. לי יש גן ובגן, תחת אור כבצל, אחרק אחרק מאיר וממתים נחבטל. כולו עטוף ירק רק, כולו אומר סוד אל, שם נחה וננוח אכניים. ובתענג וברוך, שם במח ועלז, נמתיק יחדה בדמי צהריים הרז, שיופיע לשנינו מקרן הפז, הבוקעת את שפעת הצללים. ובליל חורף, ליל קור, את מחשקים ושחור, ישופוך בחוץ, הולך סובב בקור, ובבשרך כי איתקע מחלות וכפור, בוא אליי, ברוך אדוני. בתיקת הנבדל, בלי מחלול עם ופאר, אך הוא חם, מלא אור ופתוח לגר, על האח בוער אש, על השולחן הנר, אצלי שבי התחמם, אך עובד. ובישם המילל, סופת ליל כל כאוב, זכור נזכור עינות, רש גובע ברחוב, ולחצתיך אליו, ראי אח יטוב, ורסיס נאמן, הורידה עליך. אך בבוט אור הסתיו, עם הסגריר ואב, עמום שומם היקום, רפש הולך ורב, דלף תורד על גג, אש בקרב לבב, ביזבני לנפשי, אחנון, בשיממון הזה, אכפוץ בד הדיות, ובהתעטף הלב, וביותו למסוס, אל תראני אין זר, זר לא יבין את זאת, ואריר היא, אחרישה, ביגוני.